כטב"ם איראני משודרג, טיסה של 16 שעות דרך שתי יבשות וטריק של קוסמים. כך הצליחו החות'ים בתימן לעקוף את הגנות הצי האמריקאי ולפגוע בתל אביב. שלום, כאן הקברניט. בעולם האמיתי אין קסם, אבל יש אחיזת עיניים. אתם עוקבים אחרי יד ובטוחים שהמטבע שם, או בוחרים קלף ואומרים, נו, מה הסיכוי? וממש מופתעים כשהוא מופיע בכיס שלכם, וכשהמטבע נעלם. זה עובד כך גם בלוחמה אווירית, כפי שהדגימו לאחרונה החות'ים, צבא הטרור התימני ששונא את ארצות הברית, את ישראל ואת כל הנעליים, והצליח לפצח את הגנות צה"ל והצי האמריקאי עם כטב"ם שהתפוצץ בלב תל אביב. היום נפרק את המתקפה הזאת ונראה איזה מין קסם, טריק, עשו התימנים. לקסם טוב יש שלושה שלבים. הראשון הוא הצגת סיטואציה שגרתית, מראים לכם מטבע והוא עובר מיד ליד מספיק מהר שלא תקלטו אם נניח מדובר בשניים צמודים במגנט, או כדי שתתרגלו בעין לתנועה מהירה ולא יבלוט לכם איזה מחטף. השלב השני הוא הצ'אלנג', מאתגרים אתכם בשאלה פשוטה על הסיטואציה, באיזו יד המטבע שלי? כמה מטבעות יש לי פה? מה יקרה עכשיו? המצב שגרתי, אז התשובה ברורה. ובשלב השלישי הקוסם מעיף לכם את הראש. המטבע מופיע משום מקום או שהוא פתאום ארבעה. הרגילו אתכם למשהו פשוט, נשלט, ומה קיבלתם? כטב"ם תימני בסלון. החות'ים הם הקוסם פה. הם אמנם בקרב נגד מיטב ספינות צי ארצות הברית וכל משאבי המודיעין שידועים לאנושות, אבל האמריקאים לא יוזמים, רק מגיבים למה שהחות'ים עושים. יורים הרבה על ספינות וקצת לעבר אילת, והצי לרוב מחסל מה שהחות'ים ירו. השלב הראשון היה להרגיל את מלאכי ארצות הברית למבנה של המתקפות. כטב"מי נפץ, טילי שיוט מהירים וטילים בליסטיים נגד ספינות שיוצאים אל הים האדום. כך נוצרה בעיני האמריקאים סיטואציה שגרתית ומוכרת. את הכטב"מים מפילים באש טילים ברגע שמגלים או שמקפיצים אליהם מטוסים. אחרי הטילים הבליסטיים צריך לעקוב עד שיגיעו לשיא המסלול, ואז יורים אל נקודת מפגש בדרכם למטה. ואחרי טילי שיוט לרוב צריך לרדוף עם מטוסי קרב. בצהרי ה-17 ביולי בא השלב השני. האמריקאים הגיבו כרגיל למצב המוכר שבו הסנסורים שלהם מפוזרים והתמקדו בטילי השיוט, הבליסטיים והכטב"מים, כשהמתקפות הראו במקביל ובגזרות שאינן חופפות, ביניהן התגנבה לה המנה העיקרית. כטב"ם ארוך טווח שנקרא יפה. זה בן חדש במשפחת הסמד האיראנית, כלים שהחות'ים יורים מאז 2018 ופגעו למשל בנמל תעופה באבו דאבי. יפה הוא שדרוג של סמד 3, דגם עם טנק דלק על הגב וטווח של 1500 קילומטר. היפה יכול להגיע גם עד רודוס, בזכות מנוע יעיל וחזק יותר של 20 כוח סוס במקום 17.5, ששוקל 30% יותר, אבל מאוזן עם מטען נפץ מוקטן של 15 קילו במקום 18. הגוף עבה יותר ומכיל בעיקר דלק במקום גיבנת שפוגעת בזרימה. הכנף מעורכת לשיפור העילוי, ובקיצור יפה הוא סמד 3 גרסת המרתון. האמריקאים היו בטוחים שירתו כרגיל את כל המתקפה ופספסו את הכטב"ם הזה שחדר מעבר לקו הבלימה שלהם. איך הוא לא התגלה בדרך? היפה טס נמוך, מאסיה לאפריקה, מאריתריאה לסודן ומשם למצרים, ואז חצה דרך תעלת סואץ לים התיכון. אני מעריך שטס מאחורי קו מקמי החופים ושמעל הים מתקרב לנתיבי שיט, כדי שמי שיסרוק לכיוון ויקלוט החזר חלש יחשוב שזו ספינה או מלאת ציור ימי ולא מתקפה תימנית. הדרך לקחה 16 שעות, במהלכה נסע יפה 2600 קילומטר, וכשהתרחק ממצרים שבר מזרחה, הנמיך לגובה של פחות מ-100 מטר עד למגדלים של תל אביב. ככה עבדו החות'ים על הצי האמריקאי, אבל איך עבדו על צה"ל? לא נעים, אבל אנחנו פספסנו לבד. הנחנו שארצות הברית תחסל כל מה שיוצא מתימן כפי שחיסלה מאז ינואר. יצרנו לעצמנו סיטואציה שגרתית, סתמית, שהסוף שלה ידוע מראש, וכך ירדה הדריכות שלנו. וכשזוהתה תנועה קלושה באוויר, לא טופלה כניסיון חדירה בגלל טעות אנוש. עבדנו על עצמנו, וקריאת ההשכמה שלנו באה בצורת פיצוץ באמצע הלילה. התימנים היו חכמים פה. ייתכן שהתקרבו לארץ לא רחוק מנתיב בו מטוסי נוסעים מנמיכים לנחיתה, כדי שאם יתגלה היפה, נתקשה להפיל אותו באש נ"מ בלי לסכן טיסות מסחריות.
מה שיגרום לנו לראות מאוד רע בעיני חברות תעופה, עד כדי ביטול טיסות ובידוד ישראל. אז איך מונעים הפתעות כאלה? התשובה לא פיירית, מעלים כוננות ולא מתרגלים. על כל סימן חשוד שולחים פטרול מטוסי קרב לבדוק, כי עכשיו מלחמה ואין ברירה. זכרו שעדיפות 100 אזעקות שווא על פספוס אחד אמיתי. שמרו על עצמכם, היו ערניים וננצח.